ובכן, הגעתי בשעת בוקר מוקדמת בקשה זו לספורטק בשכונת קריית השרון בנתניה, לראיין את המשפחה הספורטיבית. בואו ונפנה אליהם. בוקר טוב, משפחת כדורי! אנחנו משפחת כדורי. ומעניין לדעת, מי אתה? אני הכתב מערוץ 9. באתי לדבר איתכם על הבחירה שלכם ביום בחירות הזה. אז מה אתה רוצה לדעת? מה בחרנו? כן, תספרו לנו מהי הבחירה שלכם. ובכן, אנחנו קמנו כל המשפחה בשעה סבירה. ב-4 לפנות בוקר! הדלקנו את השמש ומשם יצאנו לדרך. היי, אני מרי, מה משקולה? נעים מאוד. נעים מאוד, אני אשתה של כדורי. ואלו הילדים שלנו סקווט. והשלישייה שלנו מיש. קו. ולט. שמות בהחלט מיוחדים. וזו הנבחרת שלנו. סקווט, בוא תראה לטלוויזיה מה לימדתי אותך מגיל קטן. אני התחלתי להרים משקולות עוד מחדר הלידה, בעצם כל יום שקלתי את עצמי ואז התחלתי. אין על הילד הזה, גאווה, הוא סברס אמיתי. מישקו ולט, בואו תראו לטלוויזיה מה אתן יודעות לעשות. אבל אנחנו לא רוצים אותנו יפות, קמנו בארבע בוקר. מישקו ולט, אתם לא תבשו עכשיו את אבא שלכם, נכון? מה קשור לבאש? אנחנו עייפות. אתה מבין? אנחנו מחנכים את הילדים שלנו לא רק לטורניר במחשב כמו פורטנייט, אנחנו מחנכים אותם לטורניר לחיים. בדיוק. הישגיות היא שם המשחק. בגלל זה, נבחרות הספורט של בית ספר לאה גולדברג זוכות במקומות הראשוניים. את האמת, משפחת כדורי, הגעתי עייף. אבל עכשיו רק מלראיין אתכם, יצאתי יותר עייף. בחזרה אליכם לאולפן, טל וטלי.